שלום כולם כאן בועז פיילן, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-9 באוגוסט 2016, יום של ירח במאזניים במולות לאורנוס, 150 מעלות לחירון. מה זה אומר לנו? זה אומר שהיום אנחנו יכולים להרגיש טיפה פחות בטוחים עם הרגשות שלנו. הרגשות שלנו יכולים להרגיש לנו קצת משוגעים, יכולים להרגיש לנו קפיציים, רגע לפה, רגע לשם, לא כל כך יציבים. ואנחנו רוצים לחזור כל הזמן ולסנן את הדברים במוח שלנו. להעביר את זה מהרגשות אל המחשבה, אבל חשוב מאוד שנבין מאיפה הרגש הזה מגיע. יש מצב שאנחנו נהיה בקשר עם נקודות שהן כואבות לנו או שכואבות לאנשים בחיינו, וכתוצאה מזה אנחנו נגיע לדיונים או לחוויות שיכריחו אותנו לגעת במקומות האלה, יכריחו אותנו לחשוב מחדש על הדברים האלה, יכריחו אותנו למצוא פתרונות לדברים האלה. הערך הופך להיות שחור מהשעה רבע לתשע בערב ויהיה שחור עד הבוקר, זה לא ערב נכון לפגישות ראשונות או להתחלות חדשות ואז הוא ייכנס לעקרב בסביבות רבע לשבע, סליחה, רבע לשמונה בבוקר. עדיין מרקורי הכוכב שמנווט את החיים שלנו, שאחראי על הקומוניקציה בינינו, שאחראי על המילים והמחשבות שלנו נמצא על ראש הדרקון. זמן מאוד מאוד חשוב להמשיך ולנווט את החיים שלו, להמשיך, סליחה, להמשיך ולנווט את החיים שלנו ולהמשיך ולקבוע מטרות. לקבוע את המטרות הבאות שאנחנו רוצים להגשים. וכיוון שמדובר במולות לפלוטו, שיש עוד אספקטים בשמיים, חשוב מאוד שהמטרות האלה יהיו ריאליסטיות, שיהיו פה על פני האדמה. לקחת את הדמיון שלנו ולרתום אותו למען אה, המציאות, אבל לא להתעלם מן המציאות. לא לא להלביש את המשקפיים הוורודים שלנו, אלא להיות מאוד מאוד פרקטיים. מאוד מאוד פרקטיים, ולפרוט את זה לצעדים ממשיים בשטח. אוקיי, אם אני רוצה שהדבר הגדול הזה יתגשם, שנראה לי כמו הר שקשה לטפס עליו, מה הצעד הראשון בדרך לשם? אולי זה הרמת שיחת טלפון, אולי זה כתיבה של שלוש נקודות באימייל, לפרוט את זה לקטנות כדי להביא את זה לקרקעת המציאות. ולא להיות גם יותר מדי נאיבים בקשר לאנשים אחרים, כדי שלא תתאכזבו בהמשך הדרך. ממש לראות את הכל, כולל אנשים שאיתם אתם מעורבים בדברים האלה, בעיניים מציאותיות. אם צריך לחתום חוזים, לחתום על חוזים. לא להשאיר דברים ליד המזל והמקרה. ועדיף לחתום את החוזים האלה לפני שמרקורי נכנס לנסיגה בסוף החודש. היה לנו קצת בלאגן במערכות יחסים, טיפה פחות סבלנות. טיפה יותר עצבים, והנה המצב הזה הולך ומסתדר כאשר ונוס עוברת למצב של משולש לסרס, משושלת ג'ונו, טוב למערכות יחסים מיוחד כאלה ארוכות טווח, ואנחנו יכולים בעצם לבנות קשרים מעל עמקים שנפערו במערכות היחסים שלנו ולהתקרב מחדש, לטפח, לגעת ולתת הרבה אהבה אחד לשנייה. אז תודה רבה שהקשבתם, שימשיכו לנו שבוע מצוין, כאן בועז פיילר, וממש בקרוב אתם גם תוכלו לשמוע פרסומים על קורס המתחילים הנוסף שיפתח בעוד כחודש ימים. תודה רבה, להתראות.